אני באמת חושבת שביכולת שלנו לבחור, תמונה בידינו, היכולת, זה מבחינתי הניצוץ האלוהי שקיים בכל אחד מאיתנו. היכולת שלנו באמת לבחור בחיים. אני רוצה להגיד שוב, בנימה מאוד אישית, כי מבחינתי באמת אמרתי לצחי, אין לי שום דבר שאני עובדת איתו יותר מאשר החיים שלי. אני וצחי עברנו משבר כלכלי מאוד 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 קשה לפני 3 שנים, וכל מה שהיה בחיים שלנו, ברמה של איך שהחיים שלנו היו, ברמת החיים שהתרגלנו אליה, והבית שלנו, וכל מה שהיה החיים שלנו כמו שאנחנו תפסנו אותם, פשוט נמחק. וזה לא שאני לא מכירה את המקום הזה, שאתה נכנס מתחת לשמיכה, ולא בא לך. והכאב הוא גדול וקשה, כי זה לא רק הכאב של האובדן של החומר, זה כאב של שבר מאוד גדול, של דברים שהאמנו בהם, של חלום שהיה לנו, של איך שתפסנו, איך דברים צריכים להיות, את האמונה שלנו באנשים, את האמונה שלנו באיך לעשות עסקים, ואתה צריך לתפוס את עצמך בציצית ראשך ולהגיד לא, אני לא נכנע, אני יכול לעשות את הסרט של החיים שלי. וזה מורכב מאין ספור צעדים קטנים, זה מורכב מאין ספור פעמים שאתה רץ במעלה המדרגות האלה שהן יורדות, ועדיין בכל רגע יש בחירה. בכל רגע זה שפביאן קם בזמן הוויכוח ובזמן המריבה ויצאת החוצה ואמרת אני לא ממשיכה על אוטומט, אני יוצאת החוצה. אני לוקחת נשימה, מבחינתי זה הרגע של הבחירה, שאת היית מסוגלת ברגע מסוים לעצור את האוטומט, זה לא משנה שהוא רדף אחרייך אחר כך החוצה. אבל עצם היכולת להסתכל ולהגיד, אוקיי, יש משהו שככה אני לא מוכנה לחיות יותר. כל דבר מבחינתי שמחייב הפעלה של כוח, מהבחינה הזאת ברירת המחדל היא, כשאתה עוזב את הטוש, הוא נופל למטה. כוח המשיכה זה משהו שעובד באופן אוטומטי. כוח המשיכה לוקח אותנו למטה. לייאוש, לאין כוח, לאין עונות, לאני לא מסוגל, לאני לא יכול, למה יהיה, לאולי אני לא מספיק, לבטח אם אני אגיד את זה, אני אשלם על זה מחיר. אז אני רוצה להגיד שירה, תשלמי על זה מחיר, סביר להניח. גם, דרך אגב, לא חייב להיות. אבל אני רוצה להגיד שגם כשאת לא אומרת את מה שאת מאמינה בו, את משלמת מחיר. אני מבינה שכאילו, לא כאילו, שזה החופש. בדיוק. עכשיו תראי, בתפיסה שלי את הדברים, אף אחד לא באמת יכול לשים אותנו בבית סוהר. זה אנחנו ששמים את עצמנו. זה אנחנו שחושבים שאוקיי, אז אנחנו לא מסוגלים, או אנחנו לא יכולים, או מה יהיה, ואני חושבת שזה נמצא בכל רגע נתון, בכל בחירה קטנה, בכל מקום שאנחנו רואים, שאנחנו עושים משהו בצורה אוטומטית, ואנחנו עוצרים רגע, ואנחנו שואלים את עצמנו, האם באמת ככה אנחנו רוצים לחיות? האם באמת ככה אנחנו רוצים להתנהל? ואני רוצה לשאול אתכם, אני רוצה להחזיר את זה אליכם, את המקומות, את הדוגמאות, שיש לכם יחסים עם השיחה הזאת שנקראת לבחור בחיים. איפה זה פוגש אתכם? איפה אתם מרגישים שזה משהו שאתם פוגשים אותו, שאתם מתמודדים איתו, שאולי אתם רוצים לפתוח אפשרות למשהו שלא קיים כרגע, ואתם רוצים לפתוח אפשרות, זה המקום לפתוח את האפשרות הזאת פה. מבחינתכם,